שלום לכם, בואו נראה באיזה שיעור אנחנו אי שוויונים עם שברים. אז ניקח צבע, פיתרו את אי השוויונים הבאים וסמנו את קבוצת האמת על ציר המספרים. אז בואו נראה 4x מינוס 7 חלקי 3 ועוד 2x פלוס 1 גדול או שווה ל-6x מינוס 1 חלקי 2. אז קודם כל אני את כל הביטוי הזה רוצה להעביר לאגף שמאל של המשוואה כדי שבאגף ימין יישאר לי 0. אז 4x מינוס 7 חלקי 3 ועוד 2x פלוס 1 מינוס 6x מינוס 1 חלקי 2 גדול שווה ל-0. ועכשיו מה אני אעשה? אני רוצה לעשות מכנה משותף. 3 כפול 2 זה 6, המכנה המשותף הוא 6. פה 2 כפול 4x מינוס 7. ועוד 6, 6 כפול 2x פלוס 1, מינוס, פה חסר לי 3, 6x מינוס 1. וזה גדול או שווה ל-0, נכון? אז מה שיש לי פה, מה שיהיה לי כאן, זה ככה. אני אפתח את זה. 8x מינוס 14 פלוס 12x פלוס 6 מינוס 18x פלוס 3 חלקי 6. גדול או שווה ל-0. אז עכשיו יש לי פה כינוס איברים דומים. יש לי פה מינוס 14, פה יש לי פלוס 6, ופה יש לי פלוס 3. אז מינוס 14, כן, פלוס 6, פלוס 3, זה מינוס 5. ואיזה עוד איברים דומים יש לי? יש לי את 8x, יש לי 12x, 8x ועוד 12x זה 20x, מינוס 18x זה 2x. אז 2x מינוס 5 חלקי 6, גדול או שווה ל-0. ומכאן ש-2x מינוס 5 יכול להיות רק גדול או שווה ל-0, כי ה-6 שלנו הוא חיובי. חיובי במונה חלקי חיובי, מספר חיובי במכנה, הוא גדול מ-0. אז כיוון שיש לנו כבר את המכנה, שהוא 6, זה מספר חיובי, אנחנו נשווה את המונה ל- מספר שהוא גדול מ-0. ומכאן, אם אני מצמצמת ב-2, אז, עדיין לא. אני קודם כל אעביר, אני אעביר את המינוס 5 לצד, לאגף ימין של המשוואה, ואז אני, כמו שאני מוסיפה 5 לשני אגפי המשוואה, אז 2x גדול או שווה ל-5. עכשיו אני יכולה לחלק ל-2 את שני אגפי המשוואה, ואני רואה ש-x גדול או שווה ל-5 חלקי 2. כן? זה מה שיש לי, זה מה שיצא לי. x גדול או שווה ל-5 חלקי 2. אז אם זה 0 וזה 1 וזה 2 וזה 3, אז 2 וחצי נמצא פה. אז x גדול או שווה ל-2.5. זהו, זה התרגיל הזה, ואנחנו נעבור לתרגיל הבא, ונפתור גם אותו. אז התרגיל הבא אומר ככה, פיתרו את האי שוויונים הבאים. אז מה יש לנו פה? קודם כל ניקח צבע, ואז מינוס x פלוס 4 חלקי 2, קטן או שווה ל-5x חלקי 4 פלוס 5. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה לקחת את הביטוי הזה ולהעביר אותו לאגף שמאל של המשוואה. אם אני מעבירה אותו לאגף שמאל של המשוואה, הוא מקבל סימן מינוס. מינוס 5x חלקי 4 פלוס 5 קטן או שווה ל-0. זה מה שיש לי.
אבל אם אני עכשיו יכפיל את שני אגפי המשוואה במינוס 1, כן, אני יכולה לעשות את זה, אז מינוס 1 כפול מינוס 1 זה פלוס 1, זה x פלוס 4 חלקי 2, ומינוס 1, פה יש לי מינוס 1, כן, מינוס 1 כפול מינוס 1 זה גם פלוס. אז פלוס 5x חלקי 4 ועוד 5, וכיוון שהכפלתי את שני אגפי המשוואה במינוס 1, סימן השוויון שלי משתנה, גדול או שווה ל-0. ועכשיו, מה אני אעשה? אני רוצה לעשות איזה מכנה משותף לכל המשוואה, אז אני רואה ש-4 יהיה לי מכנה משותף. x פלוס 4 לחלק ל-2, פה חסר לי 2, כי 4 זה 2 כפול 2, אז אני אכפיל פה 2 כפול x פלוס 4, ועוד 5x, כן, כי פה יש לי כבר 4, ופה אין לי כלום, אז אני אכפיל 4 כפול 5, אני יודעת שזה 20, וזה גדול או שווה ל-0. כיוון שכבר יש לי פה 4 והוא חיובי, אני יודעת שמספר חיובי חלקי מספר חיובי גדול או שווה גדול מ-0. לא גדול או שווה, גדול מ-0. אז אני אצטרך להשוות את מה שיש לי במונה, 2x פלוס 8. נכתוב את זה יותר ברור. פלוס 5x פלוס 20, גדול או שווה ל-0. כן? אני אצטרך להשוות את זה, 2x ו-5x, אני יודעת שזה 7x, 20 ועוד 8 זה פלוס 28, וזה גדול או שווה ל-0. 7x פלוס 28, אז אם אני משווה 7x גדול או שווה, למינוס 28. כן, העברתי את 28 לאגף ימין של המשוואה, זה כמו להפחית 28 משני אגפי המשוואה. וזה שווה, פה אני יכולה לחלק ל-7 את שני אגפי המשוואה, אז x גדול או שווה למינוס 4. זאת התשובה שלי, ובואו נראה איך אנחנו... אין לנו... ציר מספרים. אז בסדר, פתרנו את האי שוויון הזה, ונעבור הלאה, לאי שוויון הבא. הנה, עברנו. פתרו את האי שוויונים הבאים. אני אקח צבע ונתחיל לפתור. תראו, אתם יכולים בכל שלב לעצור את ההקלטה, ולנסות לפתור בעצמכם את מה ש... יש לנו את התרגילים, או את השאלות, או מה שזה לא יהיה. אז לשיקולכם. ואחר כך, אם אתם יודעים לפתור את זה לבד, מה טוב? אם לא, אז תעקבו אחרי מה שאני מסבירה. אז פה, מה שנעשה, ניקח את המינוס 2 הזה, ונעביר אותו לאגף שמאל של המשוואה, כדי שבמקומו יהיה 0. אז הוא משנה את הסימן שלו, זה נשאר כמו שזה, מינוס 2x נשאר כמו שהוא, וזה נהפך לפלוס 2, וזה גדול מ-0. תראו, זה כמו שאני מוסיפה, כאן זה כמו שאני מוסיפה 2 לשני אגפי המשוואה, זה בדיוק אותו דבר. זה רק פשוט טריק, מין טיפ כזה שאני נותנת לכם. אז בואו נבנה מכנה משותף, שזה 2, 6 מינוס x יש לנו, מינוס 2x כפול 2 זה 4x, פלוס 2 כפול 2 זה 4, וזה גדול מ-0. אז אמרנו שאם יש לנו פלוס חלקי פלוס, זה גדול מ-0, אבל אם יש לנו גם מינוס חלקי מינוס, זה גם גדול מ-0. אבל מה? לנו כבר נתנו את הפלוס 2 הזה, אז זה לא בא בחשבון, אנחנו רק יכולים... לקחת את המונה ולהשוות אותו ל-0, לגדול מ-0. 6 מינוס x מינוס 4x פלוס 4 גדול מ-0. אז 6 ועוד 4 זה 10, מינוס
מינוס x מינוס 4x זה מינוס 5x. וזה גדול מ-0. ועכשיו, אם אני לוקחת את מינוס 5x, מעבירה אותו לאגף ימין של המשוואה, אז פה נשאר לי 10 גדול מ-5x. אם אני מחלקת את שני אגפי המשוואה ב-5, פה נשאר לי 2, וזה x. אז x קטן מ-2. וזאת התשובה שלי, x קטן מ-2. זאת התשובה. זה לא משנה באיזה אגף נמצא x. אנחנו תמיד יכולים להעביר אותו אגף, וזה סוף השיעור.